אז למה עצרו אותך? סתם, שמועות, הם אומרים שמועות. לא כל... שמועות אומרות מה? אומרות, הכל, הם אומרים, יש שמועה, יש שמועה. תגיד, לעשות... לעשות כזה דבר, לחטוף ילד, זה משהו... מי יכול, מי מסוגל לעשות כזה דבר? מי, אני לא יודע מי מסוגל לעשות דבר כזה. דוגמה שהילד חזר בזמן שאני הייתי במעצר. ואני שמח שחזר הילד. תודה רבה.